מי פה רוצה להיות גיבור? אה? לא? מה, מפתיעים אותי, אתם לא רוצים שיהיה לכם כוחות כמו סופרמן, כמו ספיידרמן? כן, וונדר וומן, בסדר, קאט וומן. אני מת על כל המרוול וכל הדברים האלה, אבל אני אשתדל לא להיכנס יותר מדי לגיבורי על ולהתמקד בתנ"ך, בסדר? אז לא יודע, אני תמיד רציתי להיות גיבור ולעזור לאנשים ולהיות אמיץ, ולדעת מה לעשות בזמן הנכון, במקום הנכון. אבל אני יודע שכל גיבור, טוב, אני לומד את זה מספיידרמן וסופרמן, עבר תהליך שבדרך הוא למד והכיר מי הוא, והיה לו קשיים, ואז אחר כך רק הוא נהיה הגיבור שאנחנו מכירים היום, שמציל את העולם ושעוזר לכולם. וכן הלאה. אז אני רציתי להסתכל ולהבין איזה תהליך הגיבורים צריכים לעבור לפי התנ"ך. אוקיי? בעצם מה הדברים שמונעים מאנשים שיש להם פוטנציאל אדיר להיות גיבורים. אוקיי? אז בעצם אני אומר, בואו קודם כל נסתכל מה ויקיפדיה אומרת לנו על מה זה גיבור, אוקיי? תמיד המורות שלי אמרו לי שאסור להשתמש בויקיפדיה, אבל הם לא פה. אז גיבור הוא מושג שניתן למצוא לו מקורות במיתולוגיה ובפולקלור של העמים מאז העת העתיקה, בתרבות האנושית, המונח משלים בדרך כלל את ההגדרה לאדם שנחשב טוב במעשיו, לאדם אמיץ, אציל ובעל תושייה שניחן בתכונות אבירות. הנכונות להקריב את חייו למען מטרה נעלה אחרת כמו הצלת אדם אחר, היא המאפיין או ההגדרה של הגיבור. סוג נוסף של גיבור הוא אדם הנתפס בתודעת החברה כבעל אומץ לב, גבורה כזאת היא מתוארת במיתוסים המספרים על הגיבור ועל כוחותיו יוצאי הדופן. אוקיי? אז לפי איך שאני רואה את זה, ואחרי שקראתי קצת את זה בתנ"ך, יש בעצם שלושה דברים שמונעים מאיתנו, שמונעים מבן אדם עם פוטנציאל להיות גיבור, להצליח ובאמת להיות גיבור. אוקיי? מה קודם כל? יש לכם רעיון? פחד. אוקיי? פחד זה האויב מספר אחד של גיבור. אוקיי? פחד יכול להיות הכל, פחד יכול להיות פחד בדיבור מול קהל, פחד מכישלון, פחד ממה שיחשבו עליי, אוקיי? אז זה נראה לי מאוד הגיוני שזה הדבר הראשון שמונע מגיבורים להיות גיבורים, אוקיי? הם מפחדים מהרבה דברים, אוקיי. דבר השני, גאווה, אוקיי? גאווה. גאווה, הגיבור מתחיל לחשוב שהוא יכול לעשות הכל לבד, והכל בעצמו, ואז הוא מתחיל לעשות טעויות, נכון? וככה זה, הוא פתאום נהיה שענן, הוא לא בודק לגמרי טוב את השטח, ואז הוא עושה טעויות, פום, שמים לו קריפטונייט בשרשרת. אוקיי? שלוש, הדבר השלישי שגיבור צריך להתמודד איתו כדי להצליח, הוא או שבגללו בעצם גיבורים נכשלים, זה שאין להם תוכנית, אין להם חזון. Okay? בלי חזון, בלי תוכנית, ארוכת טווח או משהו לעשות, הגיבור ייכשל ולא יצליח. Okay? אז זה, ככה אני חילקתי את זה, ואני אומר, בוא נעבור עליהם אחד אחד. פחד. אז הדבר הראשון שיכול למנוע מאיתנו להיות גיבורים, זה פחד. אוקיי, okay, אמרתי פחד מדחייה, פחד מאנשים חדשים, פחד להיפתח, פחד לנסות דבר חדש, פחד ללכת לרעיון עבודה. כאילו, זה הדבר הראשון שעוצר אותנו. אוקיי, okay, אז בואו נמצא כמה דוגמאות לפחד מהתנ"ך. אוקיי? Okay? עוד פעם, נלך לאחד הגיבורים הגדולים של עם ישראל, משה. אוקיי, okay, אחד המנהיגים, אחד הגיבורים הגדולים ביותר של עם ישראל, ואני ארוס לכם קצת אחד הפחדנים, אוקיי? בואו נקרא קצת. אלוהים בא
למשה. משה במדבר מטייל, פתאום הוא רואה סנה בוער באמצע המערה, הולך לשם, רואה, וואו, הסנה הזה לא נשרף, יש פה משהו מטורף. אלוהים מתחיל לדבר איתו שם, ואומר לו, אני רוצה שאתה תשחרר את העם שלי. תשחרר אותם ממצרים. שזה מה שמשה רצה לעשות, כי הוא גורש ממצרים בגלל שהוא הרג את המצרי. אוקיי? אז זה כאילו בא לו בול, זה הגשמה של החלום, יש לו הזדמנות לשחרר את העם שלו ממצרים. אוקיי? סבבה. ומה אלוהים אומר לו? ויאמר, מה משה אומר לאלוהים, אוקיי? ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי? כי אלך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? כאילו, תשובה ראשונה, להזדמנות להיות הגיבור הכי גדול בהיסטוריה, מי אני שאני אלך לפרעה ודבר איתו? פחד, אוקיי? פחד. טוב שאלוהים הוא אלוהים עקשן ולא ויתר לו. תשובה של אלוהים הייתה, כי אהיה עמך. אני אהיה איתך, אין לך מה לפחד, אני אהיה איתך. וזה בזמן שמשה מדבר עם סנה בוער. כאילו, זה לא שהוא סתם מישהו שהוא לא סומך עליו. אוקיי, אלוהים ממשיך ומצווה על משה ללכת לדבר עם ראשי העם. אוקיי, בהתחלה הוא אמר לו לדבר עם פרעה, נשמע אפילו יותר מפחיד. ואז הוא אמר לו, רגע, בוא נעשה צעד צעד. דבר עם ראשי העם, עם הראשים של בני ישראל, המנהיגים. ומה התשובה של משה? פחד, פחד מאנשים ומדחייה, מהעם של עצמו. שמות פרק ד', פסוק א', ויען משה ויאמר, הן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו, לא נראה אליך אלוהים, לא יאמינו לי. התשובה של אלוהים, אוקיי, אתה לא מאמין? בואו נתן לך עוד ניסים. אוקיי, אלוהים הפך את המקל של משה, אמר לו, זרוק אותו לרצפה, הפך אותו לנחש, תרים אותו, הפך למקל עוד פעם. לא יאמינו לך? תעשה להם את הטריק הזה. לא הספיק למשה. אמר לו, אוקיי, לא הספיק לך? קח את היד שלך, תכניס אותה למעיל, תוציא, בום, לבנה, צרעת. צרעת זה דבר מפחיד, כי אנחנו, אין לנו את זה כל כך היום. אבל זה כאילו שכל היד שלך מתקלפת. מחזיר, בום, נעלם. אוקיי? יש אחלה טריקים כדי לשכנע אנשים. וזה לא הספיק לו, אז עוד טריק, הוא קיבל עוד אופציה, הוא אמר, אתה רואה את המים שלך, שפוך אותם, נהפכו לדם. אוקיי? טוב למשה? מה אתם אומרים? עדיין משה מפחד, אחרי כל הניסים והכלים שאלוהים נותן לו, ולא רק שאלוהים אומר לו, אני אהיה איתך, זה לא הספיק לו. עזוי, אה? כאילו, לא יודע איך אנחנו היינו במצב הזה, אבל נראה לי עזוי. קיצור. מפחד, הגיבור הכי גדול של עם ישראל. ואחרי כל הדברים האלה, עדיין משה מפחד. עכשיו הוא פחד שיצחקו עליו. ויאמר משה אל אדוני, בי אדוני, לא איש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברכך אל עבדך, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. יצחקו עליי, אני מגמגם. למרות שיש לי את כל הניסים האלה שאתה נותן לי לעשות, אני מפחד שישחקו עליי, כי אני מגמגם. רק כאשר אלוהים שלח את אהרון ביחד עם משה, הוא הסכים ללכת ולהתגבר על הפחד. Okay, פחד זה דבר משתק. זה דבר משתק של גיבורים ומונע מהם לעשות את מה שאלוהים רוצה מהם. Okay? עם כל הכלים ביחד, צריך להתגבר על הפחד. אף אחד לא אמר בשום מקום שגיבור לא מפחד, נכון? מה שהופך גיבור לגיבור, זה היכולת להתגבר, נכון? על הפחד, אוקיי? להתגבר על הפחד. אז זה הדבר הראשון שגיבור צריך לעשות, להתגבר על הפחד ולעשות את הדבר הנכון, את מה שאלוהים אמר לו לעשות. ואנחנו רואים שאלוהים מדגיש למשה, שהסיבה שבגללה הוא יצליח, היא בגלל שאלוהים איתו. אז אין לך מה לפחד, אני איתך. לא רוצה לך, אני אתן לך ניסים, אני אתן לך עוד מישהו שיהיה איתך. אוקיי? אלוהים איתו, זה לא בגלל משה.
אוקיי. הדבר השני. זוכרים מה אמרתי שהדבר השני? שכחתם, אה? גאווה. אוקיי, גאווה. הגדרה לפי האקדמיה ללשון העברית. בסדר? גאווה. התנשאות, החשבה עצמית. אוקיי? מישהו שמתנשא, ושהוא מחשיב את עצמו. הוא חושב שזה הכל בגללו. אוקיי? גאווה היא תחושת ערך, הערכה והחשבה של אדם את הצלחותיו לעצמו, לתכונותיו שלו, למעשיו שלו, לדברים שיצר בכוחותיו שלו, ולעיתים לכל אלו בקבוצה אליה הוא משתייך, ועימה הוא מזדהה. כמו כן, אדם בעל גאווה, כמו שמשייך הצלחותיו לעצמו, ממילא ישייך את כישלונותיו לאחר. אוקיי? זו הגדרה. אז בואו נלך לתנך, נראה דוגמה לאיזשהו מלך שהיה לו בעיה עם גאווה. אתם מכירים את שאול המלך? המלך הראשון של ישראל, היה הבחור הכי גבוה בכל השכונה, נראה כאילו שממש מתאים לו להיות מלך, ואיך שהוא נראה. אוקיי, הוא היה מלך הראשון, הוא היה מאוד מצליח בהתחלה, הוא באמת נלחם נגד הפלישתים, ניצח במלחמות, והתחיל לחשוב כנראה שהוא באמת גדול, שזה קורה בגללו. מתי הוא התחיל להיכשל? אוקיי, מתי הוא התחיל להיכשל? הוא התחיל להיכשל מתי שהוא הפסיק להסתמך על אלוהים, והתחיל להסתמך על עצמו, על מה שהוא יודע ועל המחשבות שלו. כל ההצלחה שלו, שזה היה בשנתיים הראשונות, קראו שהיה לו אפס ניסיון צבאי ואפס ניסיון כמלך. היה לו 100% הסתמכות על אלוהים. אוקיי? והוא ממש כבש את הארץ וניצח את כל האויבים של ישראל, שהיו אז הרבה. אוקיי? אחרי זה הוא התחיל לחשוב על עצמו. טוב, אז אני אתן דוגמה. יש מלחמה נגד פלישתים. אוקיי? שאול נלחם נגד הפלישתים. היו 30,000 מרכבות של פלישתים ועוד. ממש כתוב פה שזה עם כחול אשר על שפת הים. אוקיי? ויעלו ויחנו במחמש קדמת בית און. ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי נגע שם והתחבא העם במערות ובחוכים ובסלעים ובצרכים ובבורות. בעצם הפלישתים נדלקו, גייסו את כולם, וכולם באו להילחם נגד בני ישראל. שאול, כל העם שלו ברח והתחבא, כל החיילים שלו, הוא נשאר עם 600 לוחמים. ואז, באותה תקופה, היה נהוג שלפני שיוצאים למלחמה, לפני שהולכים להילחם, הנביא, שזה היה שמואל באותה תקופה, בא ומקריב קורבן עם קטורת לאלוהים, ורק אז אפשר להילחם. אוקיי? אז מה קרה פה? שמואל היה צריך להגיע, והוא לא בא. שאול חיכה לו יום אחד, חיכה לו יום שני, חיכה לו יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, יום שישי, שבוע. לא בא. ושאול מתחיל לחשוב, רגע, עם שלי מפחד, כולם מתחבים כבר. אם אני לא תוקף עכשיו, אני מפסיד בדוק. וזה חשיבה הגיונית. אבל הוא לא הבין שאלוהים לא סתם אמר את החוק הזה. אלוהים רוצה שהוא ידע שאין סיכוי שהוא מנצח בלעדיו. אז הוא, כמו שאני אוהב להגיד, אלוהים אוהב לעזור כשאנחנו יודעים 100% שהוא ההזדמנות האחרונה שלנו, שרק בגללו אנחנו יכולים לנצח. אוקיי? אז בעצם המצב נהיה קשה וקשה וקשה, ושאול אמר, טוב, אני חייב להקריב בעצמי כדי שהעם יתאחד ואני אנצח את הפלישתים. זה מה שהוא עשה. הוא הקריב את הכתובת, ואם אתם רוצים לקרוא את זה, אתם יכולים ללכת לשמואל, פרק י' ג', כל הפרק, ואז לקרוא את כל הסיפור, זה אחלה, האמת אחלה סיפור של מלחמה. למרות זאת, הוא ניצח באמת את הפלישתים, אבל באותו רגע, אלוהים אמר לו שהוא קורע את הממלכה ממנו, ושהוא לא יהיה המלך של ישראל יותר. אוקיי? בעצם הוא התחיל להסתמך על עצמו, במקום להסתמך על אלוהים.
אוקיי? גאווה. שכח איך, מי שם אותו שם. עוד דוגמה, שבה שאול חשב שהוא יודע יותר טוב מאלוהים, זה נגד העמלקים. אלוהים שלח את שאול להשמיד לגמרי את כל העמלק. נכון? אוקיי. אז הוא שלח את שאול להשמיד את כל העמלק, ובמקום להשמיד את כל הבעלי חיים, הוא שמר אותם. אוקיי? והוא גם לא הרג את המלך של העמלק. למה? כי הוא אמר, אני יודע יותר טוב, אני רוצה לשמור את זה, כדי להקריב לאלוהים קורבן. אוקיי? תכלס, סיבה סבבה, נכון? אבל זה לא מה שאלוהים אמר לו לעשות. ואנחנו רואים שפה בעצם הוא התחיל להידרדר. אלוהים אמר שהוא מעדיף ציות על זבחים. אוקיי? זה מה שמעניין את אלוהים, שאנחנו באמת נאמין בו ושנעשה את מה שהוא רוצה. מה שהוא אומר לנו לעשות, אוקיי? אז אנחנו לומדים, מה שלמדנו בעצם משאול, זה אלוהים רוצה שאנחנו נציית לו, בשנייה שאנחנו יודעים, או חושבים שאנחנו יודעים יותר טוב מאלוהים, אז אנחנו ניחשל, אוקיי? זה הקטע של הגאווה. אם אנחנו סומכים על עצמנו, אז הלך עלינו. דבר שני, אנחנו רואים ששאול לא פחד, אז הוא עבר את המכשול הראשון של להיות גיבור, הוא לא פחד, הוא ישר קם, נלחם, עשה את מה שהוא אמר, והצליח. הוא נכשל בגאווה. אוקיי? חשב שיותר טוב מאלוהים, בגלל זה הוא נכשל. הדבר השלישי, אתם זוכרים? זה כבר היה מזמן שאמרתי את זה. כן, תוכניות. נכון, חוסר תוכניות או חוסר בחזון. אוקיי? גיבור צריך שתהיה לו תוכנית. כדי שהוא יצליח ושלא ייקשל. גיבור צריך שהוא ידע מה לעשות, כדי שהוא יוכל להחזיק להרבה זמן. אז אני אתן לכם שתי דוגמאות. אחת למקרה בתנך, שבו לגיבורים לא היה חזון של אלוהים. מקרה ראשון, אוקיי. זוכרים שמשה הלך עם כל בני ישראל במדבר, אז בהתחלה זה לא היה 40 שנה, כאילו הם הלכו איזה שנתיים, הגיעו ממש לגבול עם ישראל, עלו להר והסתכלו. ואז משה אמר, אוקיי, תביאו לי את הגיבור, את מי שאתם בוחרים בו מכל שבט, את הנשיא של כל שבט, אוקיי? תביאו לי אותם, הגיעו אליו 12 הראשים, הגיבורים, האנשים הכי טובים של כל שבט, והמשימה שלהם הייתה להיכנס ולהיות המרגלים, המרגלים של משה בארץ ישראל, כדי להבין מול מי אנחנו מדברים, מי האויבים פה, מה יש לנו בארץ, איזה ביצורים, איזה טירות, האם יש שם אוכל, האם זה באמת ארץ טובה, כמו שאלוהים הבטיח לנו. אוקיי, סבבה. אז הם נכנסו, הוא שולח את המרגלים לראות הארץ, אוקיי? המרגלים נכנסים, הוא אומר שלא היה להם פחד, ישר נכנסו, אוקיי? והם גיבורים כי כבר בחרו בהם, אוקיי? נכנסו. עשו בדיוק מה שאמרו להם, הוא היו שם 40 יום, משהו כזה, בארץ, אז כנראה שגם הם לא היה להם טעויות של גאווה, לא כתוב, אבל אני מניח שהם היו בסדר, כי הם חזרו גם למשה. אבל, בואו נקרא במדבר פרק י' ג' וישלח אותם משה לתור את הארץ כנען, ויאמר אליהם, עלו זה בנגב ועליתם אל ההר, וראיתם את הארץ כנען, מהו ואת העם היושב עליה חזק הוא הרפא מעט, הוא עם רב. ומה הארץ אשר הוא ישב בה, הטובה הוא עם רעה, ומה הערים אשר הוא ישב בהנה במחניים אם במבצרים. אוקיי, שולח את המרגלים לראות את הארץ, דיברנו על זה. ואז, וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל עדת בני ישראל, אל מדבר פרן קדושיו וישבו אותם, דיבר אל כל העדה. אוקיי, הם באים ומדברים עם כל העם, והם בעצם אומרים, ויספרו לו ויאמרו, באנו אל ארץ אשר שלחת, וגם זבת חלב ודבש, והוא, וזה פריה, ויש שם אחלה פירות, אלוהים צדק, אחלה ארץ, אבל
העם היושב בארץ והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילדי הענק ראינו שם, יש שם הענקים, העמלק יושב בארץ, הנגב והחיטי והיבוסי והאמורי, יושב בער והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן, ויעש כלב את העם ואל משה ולמור עליו, עלה ונעלה וירשו אותה כי יכול נוכל לה. אוקיי? אחד מבין כל ה-12 אומר, יאללה, אנחנו נעלה ואנחנו יכולים לנצח אותם, למרות שהם ענקים ולמרות שהכל, כי זה מה שאלוהים הבטיח לנו, אוקיי? היה לו את החזון, למרות שמול העיניים זה נראה בלתי אפשרי, כי יש שם ענקים, אוקיי? אבל היה לו את החזון, אומר, אפשר. לא ואנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק ממנו. בעצם כל המרגלים, בלבד כלב בן יפונה ויהושע בן נון, אמרו, בואו נסתובב, אין לנו סיכוי, אפילו העם מרוב הפחד שהוא מין להם אמר, בואו נחזור להיות עבדים במצרים. כאילו אתם קולטים, וזה עם, זה העם שחצה את ים סוף. זה העם שראה את משה הופך את היעור לדם. זה העם שראה את 10 המכות, והם אומרים, לא, הם גדולים מדי, בואו נחזור. איך בני אדם יש להם זיכרון קצר, אה? נכון? לגמרי, זה קטע. אבל לפחות אלוהים אוהב להזכיר לנו כל פעם מחדש. אז רוצים לחזור למצרים, רוצים להסתובב, אין להם את החזון. ל10 הכי גיבורים של בני ישראל, אין את החזון. מה קרה אחר כך? אוקיי? אלוהים מעניש. אלוהים מעניש כשלא הולכים איתו וכשלא מאמינים בו. אז כל העם חזר למדבר ל-40 שנה, עד שכל האנשים מעל גיל 20 שהיו חלק ביציאת מצרים, מתו. כולל 10 הגיבורים האלה, חוץ מכלב בן יפונה ויהושע בן נון, שהיו 2 היחידים שהיה להם את החזון, והם אמרו, בוא נעלה, ננצח אותם וניכנס לארץ. זה היה פה עיכוב של 40 שנה, כי תמיד אנשים שואלים, מה זה, הייתי בסיני, זה לא כזה רחוק. כאילו, הייתי בשארם א-שייח, להגיע משם לאילת, לא כזה רחוק, לא 40 שנה, גם אם אני אעשה את זה ברגל. אז זה למה שזה נדחה. בגלל שלא היה להם את החזון. טוב, אז מה אמרנו? אתם זוכרים? אתם זוכרים את הסיבות שגיבורים נופלים בגללם? מה הם? אוקיי, פחד, גאווה וחוסר בחזון, אוקיי? אז בואו נסיים קצת עם איזה גיבור שהצליח באמת, שהיה לו את 3 הדברים, ונראה איך באמת אלוהים משתמש בו כדי לעשות דברים גדולים מאוד. גיבור שפחות מדברים עליו, אוקיי? אמרתי, את יודעת, קל לבחור את דוד המלך או משהו כזה, אמרתי, יש גיבורים שצריך לספר עליהם קצת, למרות שהם הצליחו אפילו יותר טוב לעמוד בשלושת היעדים האלה, פחד, גאווה וחזון, אפילו מדוד המלך. נחמיה. זוכרים את נחמיה? אוקיי. דברי נחמיה בן חקליה, והיה בחודש כסלב שנת 20, ואני הייתי בשושן הבירה, ויבוא חנני אחד מהחי, הוא ואנשים מיהודה, וישלם על היהודים והפלטה אשר נשארה מן השבי ועל ירושלים. ויאמרו לי הנשארים אשר נשארו מן השבי שם במדינה, ברעה גדולה ובחרפה, וחומות ירושלים מפורצות ושעריה נצטו באש. אוקיי? הוא בגלות, יש קצת חבר'ה שנשארו מישראל בירושלים, באו לספר לו מה המצב, אומרים לו, המצב רע ממש, החומות פרוצות, שערים שרופים, על הפנים. נחמיה שומע על המצב הגרוע של ירושלים, והוא היה לו אחלה תפקיד, היה לו ממש תפקיד טוב, הוא היה שר המשקים של המלך בבבל, הוא היה בעצם שוטה, כאילו לפני שהוא שוטה היה שוטה, זה בן אדם שאתה סומך עליו, כי אתה צריך שהוא לא ירעיל אותך. היה לו אחלה תפקיד, אחלה ג'וב, והוא אמר, קיבל שם, לא יודע, זעזוע. הוא הלך, התפלל, היה באבל על ירושלים. הוא אמר, זה לא הגיוני המצב הזה. התפלל שאלוהים ייתן לו הזדמנות לבנות את ירושלים.
מה הוא עשה? אוקיי? לא היה לו פחד. והיא, כשמי את הדברים האלה, ישבתי והבקה ואת אבל ימים, ואהיה צם ומתפלל לפני אלוהים השמיים. אחר כך נחמיה הלך למלך, לבקש אישור ללכת לישראל, ללכת לירושלים, לבנות את החומות מחדש. אוקיי? אין פחד. הוא מתפלל לאלוהים, מקבל את האישור של אלוהים איתו, הולך למלך ישר לבקש את האישור. אוקיי? התגבר על המכשול הראשון של הפחד. אוקיי? לא כמו משה שאנחנו רואים. הזדמנות שנייה, הוא היה צריך ללכת לגייס את הישראלים שהיו בארץ, כדי שיעזרו לו לבנות את ירושלים. הוא הלך, גייס אותם מיד אחרי שהוא קיבל את האישור, ובלי לפחד שמה הם יגידו, מה הם יחשבו, אוקיי? אז זו דוגמה הגיעה, והם איתו בונים את החומות. ואחר כך, היו אנשים שבאו להרוג אותו. כי לא אהבו שהם התחיל לבנות את החומות. אז מה הוא עשה? אתם זוכרים את הסיפור הזה? שהוא אמר להם, עם יד אחת אתם בונים, ועם יד שנייה יש לכם חרב להילחם. אז אתם רואים שממש, כאילו, זה גיבור שלא מדברים עליו הרבה, אבל עשה שם דברים ממש מגניבים. והיה לו חזון, אוקיי? אז קודם כל, הוא התגבר על הפחד. שתיים, הוא לא התגע, כי הוא עשה את זה הרבה זמן, אתה לא שומע שהוא לא האמין באלוהים, והוא לא עשה את הדרך של אלוהים, הוא לא ניסה לעשות את זה בכוחות עצמו, ויש לו חזון ארוך טווח. גם אחרי שהוא בנה את החומות, הוא חזר אחרי 12 שנים שוב לבנות אותם כשהם עוד פעם נפרצו. אז היה לו ממש חזון ארוך טווח, הוא היה גיבור של הרבה שנים, ולא של תקופה מאוד קצרה. אוקיי, אז מה אנחנו לומדים מהגיבורים בתנ"ך? אוקיי, איך אנחנו יכולים להיות גיבורים גם? אוקיי, קודם כל, כדי להיות גיבור אנחנו צריכים לא לפחד, אוקיי? אבל זה לא סתם לא לפחד וללכת בלי לחשוב. אנחנו צריכים לא לפחד כי אנחנו יודעים שאלוהים איתנו. אז אנחנו צריכים שיהיה לנו קשר אישי עם אלוהים. להבין מה הוא רוצה מהחיים שלנו, ובשנייה שאנחנו מבינים את זה, לעשות. כי זה לא מספיק רק לדעת בלי לעשות. Okay? ואז כשאנחנו עושים את זה, את הצד הראשון הזה, אנחנו יודעים שאלוהים יהיה איתנו ואין לנו ממה לפחד. Okay? הדבר השני זה שאנחנו צריכים לא להיות גאים. Okay? עשינו את הצד הראשון, אלוהים איתנו. אז אם שמענו אותו כמו שצריך, כנראה שאנחנו נצליח. כנראה שיפתחו דתות שלא האמנו שאנחנו בכוחות עצמנו נצליח לעשות. אז פה אנחנו צריכים להיזהר ולזכור שזה 100% בגלל אלוהים ולא בגללנו. כי בשנייה שאנחנו נשכח את זה, אנחנו נאבד את הכל. והדבר השלישי זה חשוב שיהיה לנו חזון. כי לאלוהים יש תוכנית ענקית. וכל התוכניות שלו וכל מה שהוא מתכנן בשביל בני אדם, בשביל העולם, יקרו. זה בטוח. השאלה היא, האם אנחנו ניקח חלק בתוכנית שלו? האם אנחנו נהיה שם ונעשה את הצעד שלנו בתוכנית שלו, או שנשב בצד ונסתכל? כי התוכנית שלו, אם תקרה, השאלה אם אנחנו נהיה שם ביחד איתו כשזה קורה. אוקיי? אז המסקנה פה, כל אחד מאיתנו יכול להיות גיבור מטורף בקנה מידה תנכי ואפילו יותר גדול ממרוול ומספיידרמן, בגלל שזה לא תלוי בנו. Okay? זה לא תלוי בנו. זה הכל בגלל אלוהים. אנחנו פה כדי להקשיב, לעשות ולזכור שזה רק בגללו. תודה רבה.